בסרטון זה אלמד אתכם כיצד ליצור חנות וירטואלית באמצעות ה-WhatsApp Business. ראשית אני פותח את דפדפן כרום ומתחבר ל-WhatsApp Web שלי. ניתן כמובן לעשות את אותם הדברים גם ישירות דרך הסמארטפון. כעת אני לוחץ בצד ימין עליון על הסמליל האישי שלי, מגלגל את העכבר למטה ולוחץ על עריכת הקטלוג או צפייה בו. כדי להוסיף פריטים חדשים אל הקטלוג, אלחץ על הוספת פריט חדש, אוסיף בחלק העליון תמונה של הפריט, אקליד את שם הפריט, אוכל להקליד מחיר, תיאור, קישור במידה וירצה, אקליד קוד לפריט, ולסיום אלחץ על הוספה לקטלוג. בואו נראה דוגמה. נאמר שהמוצר שאני רוצה למכור הוא משקולת יד. אלחץ על הוספת תמונות, אלחץ לחיצה כפולה על התמונה שאני רוצה להוסיף. בשם אקליד, אוסיף תיאור, ניתן להוסיף קישור כפי שאמרנו, ואקליד קוד פריט. שימו לב שניתן לפריט להוסיף יותר מתמונה אחת. אלחץ על הוספה לקטלוג. כעת אוכל לראות את הפריט שלי כפי שנמצא בקטלוג. במידה וארצה להוסיף פריט חדש, אלחץ בצד ימין על הוספת פריט חדש. במידה וארצה לערוך את הפריט הקיים, אלחץ בצד שמאל על עריכה, אבצע את השינויים ואלחץ לסיום על שמירה. במידה וארצה להעתיק את הקישור לקטלוג, אלחץ בצד ימין על קישור לקטלוג, העתיק אותו או שישלח אותו באמצעות הוואטסאפ. כאשר אדם אחר ייכנס בוואטסאפ אל הפרופיל שלי, הוא יוכל לראות את הקטלוג. כאשר הוא ילחץ על הקטלוג, הוא יוכל לראות את הפריטים שנמצאים בקטלוג. במידה וירצה להוסיף את הפריט מהקטלוג אל עגלת הקניות, ילחץ על הפריט לחיצה אחת, וילחץ על הוספה לסל הקניות. במידה וירצה לשאול אותי שאלה, ילחץ על שליחת הודעה לעסק, ואני אוכל לראות לגבי איזה פריט הוא מקליד את השאלה. כאשר הלקוח ירצה להיכנס אל עגלת הקניות ולשלוח אליי את הבקשה שלו לרכישה, הוא ילחץ בצד שמאל על סל הקניות שלך, הוא יוכל לראות את סל הקניות, במידה והוא ירצה יותר מפריט אחד מסוג מסוים, הוא יוכל לשנות את מספר הפריטים, במידה והוא ירצה להסיר את הפריט מסל הקניות, הוא ילחץ על פח ההשפעה. בחלק העליון יוכל לראות כמה פריטים בסך הכל הוא הוסיף ומה הסכום הסופי. הוא יוכל לכתוב כאן כרגע את ההודעה שלו וילחץ על שליחה. כאשר הוא יבצע זאת, אני אקבל אליי לוואטסאפ הודעה שנראית כך. אוכל לראות את הטקסט שהוא כתב, ואוכל לראות את סל הקניות שלו. במידה ואלחץ על סל הקניות, אוכל לראות את רשימת כל הפריטים שהוא הכניס לסל הקניות שלו.